פרסה הכתבה של כתבנו מדיני ירון אברהם. בדקה לשש אתמול בערב זה נראה כמו הישג היסטורי של ממש. הודעה רשמית של משרד החוץ בזו הלשון. הוסר הערפול, פגישה היסטורית בין שרי החוץ של ישראל ולוב, פגישה ראשונה אי פעם בין שרי החוץ של שתי המדינות, במטרה לבחון אפשרויות לשיתופי פעולה וקשר בין המדינות. משרד החוץ בישראל אפילו הפיץ את דבר הפגישה שהתקיימה באיטליה בשבוע שעבר בחשבונותיו בשפה הערבית, מה שהיווה עוד טריגר לפרוץ מהומות והפגנות בלוב. בקשה מהצד הלובי להסיר את הפרסום הרשמי נענתה בישראל, אבל זה היה כבר מאוחר מדי. לוב כמרקחה. אז מה קרה שם? איך הפכה פגישה היסטורית למבוכה של ממש? איך המפגש התקדימי ופורץ הדרך הסתיים בכך שראש הממשלה הלובי השעה את שרת החוץ שלו, שחקירה רשמית נפתחה בלוב, ושהשרה עצמה עלתה על מטוס בחשכת הליל, ספק כדי להרגיע את המהומות וספק במטרה לנוס על נפשה, בה בעת שמוחים מסתערים על משרד החוץ בטריפולי. גורמים מדיניים בישראל טוענים בשיחה עם חדשות 12 כך: הפגישה הייתה אמורה להתפרסם, השיח עם הלובים היה רק על השאלה מתי. ברגע שכתבים ישראלים הגיעו למידע על הפגישה, הוחלט להוציא את הדברים באופן רשמי, והתקנו את הלובים על כך. אלא שהמחאות כבר פרצו, וראש הממשלה הלובי התנער היום מהפגישה, ואפילו הציג אותה כאגבית ובלתי מתוכננת. אם התסבוכת לא מספיק מסועפת, אז בלשכת השרה הלובי דווקא טענו ההפך, שראש הממשלה הלובי כן ידע על דבר הפגישה, אישר אותה, ואז אחרי הפרסום ביקש מהשרה לטעון שהיא הייתה מקרית כדי למנוע מעצמו מבוכה. השרה לא תסכים להיות הקורבן, טענו היום בלשכתה, כשבינתיים בישראל גורמים בתוך משרד החוץ מותחים ביקורת על השר. מה שקורה עכשיו הוא תרחיש שמשיג אותנו לאחור באופן דרמטי, אומרים שם. מה יחשבו מדינות שרוצות להתקרב אלינו? שאי אפשר לסמוך על החשאיות הישראלית? זו הפרת קודים דיפלומטיים בסיסיים, חובבנות לשמה. האמינות של ישראל נפגעה פגיעה אנושה.